בשבט, והיה שם כאילו עוד סיפור יש לי מישהי כתב של שבוע שעבר. מישהי כתב של שבוע שעבר. יש את האוכל בחינם? וזה שהאוכל בחינם? וגם שאנחנו ממשיכות בדף משבוע שעבר, ואנחנו לומדות, אם יש מישהי שיש 2, אז אני אשמח לקחת 1, ואז תראו אחת עם אחת. לא, זה כבר כן. כן, או שמשנה אחת לידך, לא, זה לא שלי. תשרי הארץ, יש כאלה, כן, יש לך דברים נהדר. זה הדף של ט"ו בשבט. רגע. אין כותרת בראשית א', י"א י"ב. מישהי זוכרת אם קראנו את הפסקה של הרב קוק? קראנו את הפסקה של הרב קוק, זוכרות? ולא קראנו את הפסקה עצמה. דיברנו עליה, אבל לא... מתלבטת קצת אם לחזור לפסקה של הרב קוק או להמשיך אז יש לנו 2 פסוקים. כל מעשה הבריאה יש פער בין התוכנית האלוקית, אני אומרת את זה במרכאות, כי תמיד ברח אין פערים, ובכל זאת, עוד לפני שיש אדם, עוד לפני שיש חטא, עוד לפני שיש איזשהו סוג של אפשרות של אנושית, כן? לא להיות במעלה העליונה. כבר יש פער בין היה ראוי לבין מה שמתרחש בפועל. כן, אנחנו רואים 2 פסוקים וזה לא נמצא. זה אחת הדוגמאות במעשה הבריאה, מי שמכירה, זה נמצא פעם אחר פעם אחר פעם, מופיע ההבדל הזה בין מה שהיה אמור לקרות לבין מה שמתרחש בפועל. אז פה אנחנו רואות, ויאמר אלוקים תדשי הארץ דשא עשב, מזריע זרע, עץ פרי, עושה פרי למינו, אשר זרעו בו על הארץ, ויהי כן. זה מה שהתבקשה האדמה להוציא, כן? תדשי הארץ דשא עשב מזריע זרע, עץ פרי עושה פרי. ומה היא עשתה? ותוצא הארץ דשא עשב, מזריע זרע למינו, כן? ועץ עושה פרי אשר זרעו בו למינו. וירא אלוקים כי טוב. אז יש פה כמה נקודות של פערים, הפער שרש"י מצביע עליו, מסמן אותו, בעקבות חז"ל, אז מדרש, רש"י אומר עץ פרי, שיהיה טעם העץ כטעם הפרי. והיא לא עשתה כן, אלא ותוצא הארץ עץ עושה פרי, ולא עץ פרי עושה פרי. אז בואו נראה, בפסוק של הציווי יש עץ פרי עושה פרי, זה מה ששם יתברך ביקש ממנה להוציא. מה שהתרחש בפועל למעשה
זה עץ עושה פרי. כלומר, פרי אחד עבד לנו. אבל הלך לאיבוד הפרי בדרך מהרעיון אל המציאות. ויאמר אלוקים, יש עץ פרי עושה פרי. ותוצא הארץ, בסיפור שמספרים לנו מה התרחש בפועל, עץ עושה פרי. לא עץ פרי. לפיכך כשנתקלל האדם על עוונו, נפקדה גם היא על עוונה ונתקללה. נהיה בתוך המציאות שאנחנו מכירים אותה, כללה. יש כללה. כן? מה הכללה? אין טעם לעץ. העץ יש לו אומר. איפה הטעם נמצא, דרך אגב? הוא מאוד מתקרב לזה. העץ שלו. כן. הטעם של העץ. אני לא יודעת אם זה מחמיא לעץ או מה זה לאתרוג, כי אי אפשר לשלם, בואו נניח את זה רגע. אבל מה אנחנו אומרות? אנחנו אומרות שבעץ יש פרי, כלומר, יש טעם גם בגזע, אלא שהוא נסתר. הוא אבוד, כלומר, זה לא איננו, אלא הוא נעלם, הוא עלום, הוא מתחבא, הוא גנוז באופן פוטנציאלי בתוך הגזע, לא מגלה את עצמו. שומר על עצמו בסוד. איך אני יודעת שיש בו טעם? מאיפה הפרי מגיע? הוא צומח מתוך הענף. כלומר, הוא היה באופן פוטנציאלי גנוז כבר בענף עוד לפני שהוא יצא. מאיפה הוא יצא? מאיפה הוא בא? הפרי הזה. מהשורש בעצם. מהשורשים, מהגרעין, מהזרע, כל העץ כבר כמוס. וכל שלב נמצא בו באופן פוטנציאלי, רעיוני, כן? באיזשהו סוג של תוכנית, כן? תוכנית שעדיין נמצאת במגירה. כל שלב מכיל, כולל בתוכו את השלב הבא. וכשהשלב הבא מצליח להגיח, כן? מהמקום חבוי הנסתר, הוא מגלה, הוא חושף את מה שכבר היה. זהו, למה התקללה? זה תמול בפנים. מה התקללה? מה התפקשש? משהו גדול מאוד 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 התפקשש. משהו מאוד גדול התפקשש. מה התפקשש? הטעם, האור, הערך, המשמעות, היופי, יכולת ההזנה, נסתרים. בסתר פנים. האדמה היא פוטנציאל. זהו, אז עוד שנייה נדבר על מה המשמעות בכלל של חטא של אדמה, כן? אבל אני רוצה להגיד רגע מהצד השני, כל התהליך הזה, כולל הפער שלו, כולל ההתפקששות הזאת, כולל ההחמצה הזאת, כולל הזמנים בהם יש הסתר פנים ולא ברור לשם מה הערך, נסתר. יש, אבל לא רואים, לא גלוי, לא נגיש, לא יודעים, בטח שאי אפשר לטעום אותו ולהתמלא ממנו ולהיות ניזונות ממנו. על כל הפער הזה, אומר הקדוש ברוך הוא בסוף, וירא אלוקים כי טוב. כלומר, כולל הפער, כולל הפקשוש, כולל הכללה כי טוב. הטוב האלוקי, התוכנית האלוקית, כוללת תוכנית והתפקששות. זה חלק מהתוכנית האלוקית. כלומר, הקדוש ברוך הוא ברעיון עוד לפני שיש אדם, כן? כבר מראש מתכנן לנו מציאות שבה יש הסתר פנים. מה הכללה? נכון. בזיעת אפיך תאכל לחם וקוץ ודרדר תצמיח. כתוב שם שכשאדם הראשון שמע קוץ ודרדר תצמיח, זלגו עיניו דמעות. הוא יושב ובוכה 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 ובוכה, והדבר שדווקא פייס אותו, זה נורא מעניין המדרש הזה, הדבר שדווקא פייס אותו, יודעות מה? מה יישב את ליבו של אדם כשהוא הבין בקוץ ודרדר תצמיח? מה זה בכלל בקוץ ודרדר תצמיח? בואו ננסה רגע להבין מציאות שלפני כללה.
וקוץ ודרדר תצמיח. אז מה צומח? הדבר היחיד שצומח זה לפני כללה. לפני כללה. כל האדמה היא כאילו הדבר הכי מדויק לאדם. היא כאילו מצמיחה בדיוק את מה שאתה צריך ברגע הזה. מה זה וקוץ ודרדר תצמיח? זה אומר המציאות מתנהגת עבורי לפעמים באקראיות, בשרירותיות, חלק דברים יעילים, חלק דברים לא, רוב מה שאני אעשה לא יצליח, לפעמים כן, לפעמים לא, 50-50, סטטיסטיקה, אין איזושהי התייחסות אישית, אין קשר ביני לבין האדמה. אני צריך לברור לעצמי חלק ממה שהיא מצמיחה, הנה זה מה שאני רוצה. אני צריך לעשות כל הזמן תהליך של הבדלה, בין כל הקוצים והדרדרים שאני צריך לתלוש אותם, לעקור אותם, וזה יהיה תהליך שאני צריך לעשות אותו כמעט כל יום. מבין כל המציאות שברובה תסתיר לי פנים, יהיה פתאום את הפרי שאני אגיד, בדיוק זה מה שאני צריכה. בדיוק זה מה שראוי עבורי. במציאות שלפני הכללה, יש התאמה מושלמת בין האדם לבין המציאות. הם פועלים כמו באיזשהו אורגן אחד, האדם וכל עולם הטבע פועלים באופן אורגני, או כאילו חלק חי מתוך המציאות, באופן הרמוני, אין איזושהי סתירות, אין ניגודים, הכל עובד באופן שלם ומותאם, אין בחירה, אין בחירה, אין צורך בבחירה. מה הדבר שפייס את אדם הראשון? כשהוא שומע וקוץ ודרדר תצמיח, זולגות עיניו. כלומר, נהיה פער בינו לבין הקדוש ברוך הוא, והאדמה, במקום לבטא את הקשר עם הקדוש ברוך הוא, שהאדמה מספרת לנו את טוב השם, האדמה נהפכה להיות איזשהו סוג של חציצה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. האדמה כאיזשהו סוג של כאילו מודל, כן, איזשהו סמל לכל הטבע, לכל המציאות. במקום שהמציאות תאיר לי פנים, תאיר לי את הטוב האלוקי, אז המציאות נהפכת להיות איזשהו משהו אקראי, חסר פנים, חסר אופי, חסר רצון. מה זה אומר וקוץ ודרדר תצמיח? זה אומר, המציאות עובדת לא בשירותי, וגם לא מתוך תקשורת והתאמה למה שאני. כלומר, אין ביניהם קשר. אם הצמיחה מה שהיא רוצה, המציאות הופכת להיות חציצה, מסך, ביני לבין אור השם. והדבר שמפייס את אדם הראשון, המקום שבו נתיישבה, חז"ל אומרים, נתקררה דעתו, התסכול, הכעס, השבר, היה נוראי, וקוץ ודרדר תצמיח. מה זאת אומרת שהאדמה מצמיחה קוצים? מה, היא לא מצמיחה רק תבואה מדויקת עבורי? מה, אז בשביל מי זה? אז למה זה? למה יש בעולם כל כך הרבה דברים מיותרים? כאילו אין התאמה. הדבר שמתיישב על ליבו, הדבר שמקרר את רוחו, חז"ל אומרים, בזיעת אפיך תאכל לחם, התקררה דעתו. הפוך על הפוך. כלומר, זה שעכשיו בשביל להוציא את הדבר המדויק, התוכנית האלוקית, הטוב האלוקי, כולל דברים שנדמים כמיותרים. וזה חשוב. זה חשוב כי אז זה נותן לי מקום לעשות את העבודה הזאת, להשקיע בתהליך של מיון, ומכל למתת אבות מלאכה, כן? לשנות המציאות ולעזור לה להיות מתאימה לרצון השם. האם העולם לא נברא כך? כשהוא ברא את האור, לידו החושך. זהו, אבל בתוך העולם, אבל זה דבר, יש משהו פה נורא יפה בעיניי, שהבריאה, תהליך הבריאה, כל הזמן כולל נפילות ומשברים. עוד לפני שיש את אדם. כלומר, זה לא רק ניגודיות בין אור לחושך, אלא גם, הנה תסתכלו על האור והחושך, אני מביאה את זה כדוגמה. יש אור ויש חושך, ולא רק שיש אור ויש חושך, אלא מיד אחרי שבוראים את האור והחושך, יש בעיות עם זה. יש דברים שלא מסתדרים, כן? יש דברים שכאילו הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, אבל איך אני אסתדר עם זה? כלומר, גם באור ובחושך המדרש ישר אומר, וחכמים זה ממש הרצף העקבי שלהם, בכל מעשה הבריאה, הם מזהים תקלות, אלוקיות. כן? זה לא שרק האדם מופיע על בימת ההיסטוריה,
ואז התחילו בעיות. האדם חטא, לא עשה את רצון השם, הקדוש ברוך הוא ברא עולם טוב. מה זה אומר טוב? רעיון וכשל בביצוע. זה טוב. כלומר, כשאת ברמה האישית שלך, יש לך איזה תכנון, וכשהוא בא לצאת לפועל, הוא יוצא בצורה ככה קצת מורכבת, אז את יכולה להגיד, הנה אני ממשיכה את התוכנית האלוקית. הנה אני ממשיכה את התוכנית האלוקית. מה הטוב האלוקי? מה הטוב? אני לא הייתי אומרת זה מונע תסכולים, הייתי אומרת, תסכול כלול בילדין, כן, מובנה ברעיון הבריאה. רעיון הבריאה כולל גם תסכולים. כשהקדוש ברוך הוא מסתכל על המציאות, והיא לא עשתה מה שהיא התבקשה, ויהיה כללה, הקדוש ברוך הוא אומר, יופי, זה טוב, זה הטוב אליו תכננתי. נותן מקום לאדם, לבוא בעבור האדמה, ולהמתיק את הכללה. ותכף נראה איך הרב מתייחס להמתיק. נכון. זאת אומרת, בכל דבר יש לך את בכל הבריאה. אז אנחנו מבינות שבזה שהאדם חטא, הוא בסך הכל מצטרף לדרך שבה נבראים עולמות. העולמות נבראים עם משבר. למה זה מה שמקרר את דעתו? למה מקרר את דעתו? זה קשור לחודש שבט שככה, בכל התהליכים, חודש שבט חודש של תהליכים, של השקעה. זהו. למה נתקררה דעתו? הקדוש ברוך הוא יצר עולם, אני אגיד את זה בצורה קצת פשטנית, כן? עולם עם כשלים. כן? מה שנקרא במילים יותר עדינות, עולם התיקון. מה זה אומר עולם התיקון? עולם התיקון הוא בעצם עולם, מה זה בעדינות? למה צריך לתקן? יש פה קלקולים. כלומר, באנו לעולם, כן? זה כמו מזמינים מישהו סיפר שהוא בא לאיזושהי חברה, הוא בא לאיזושהי חברה, והחברה שהוא בא להצטרף אליה הייתה במצב, הוא אמר, יש איזה 30 ספקים שלא שולם להם כבר, עכשיו נכנסתי לברוך, הוא נכנס לברוך. והוא אומר, נכנסתי לברוך כזה גדול, היה איזה 4-5 מנכ"לים שננקלו לפניי, בשנה אחת התחלפו וכל אחד ברח. נכנסתי לתוך מציאות בלתי אפשרית. הוא אומר, זה היה המתנה הכי גדולה שקרתה לי. כי מה קרה לו? הוא בא לידי מימוש, הוא גילה וחשף בעצמו את הכוחות שהוא לא ידע שקיים. הוא אמר, הבנתי בבת אחת שאני בכלל לא יכול לפעול, נקרא לזה כאילו מבחוץ. הוא אמר, אני הבנתי שאני צריך מיקוד שליטה פנימית. לא להגיב למציאות לרגע, אני לא יכול להגיב למציאות. אני חייב לבחור בכל רגע נתון, בצורה מאוד צלולה ומאוד ברורה, מה אני צריך לעשות. בלי להיות מופעל משום דבר. אז זה דוגמה לזה שהמציאות, האדם, יש לו תפקיד מאוד מאוד מיוחד בתוך המציאות. להגיע לעולם שיש בו כבר כשל מובנה, ולהמתיק את הגלולות המרות. עכשיו פה, זה נקודה שנאמרה פה על האדמה. מה זה אומר שהאדמה חטאה? או מה זה אומר שהמאורות חטאו? או מה זה אומר שהאור והחושך, היחסים ביניהם לא היו נכונים עוד לפני שיש אדם? עוד לפני שיש אדם, הקדוש ברוך הוא אומר, ככה זה אומרים, מה יעשה? בראתי אור, בראתי חושך, מה יעשה? אם נשים אותם ביחד, ככה מדרש אומר, האור לא יאיר יפה, ומפתיע, המדרש, החושך לא יחשיך יפה. מה אני אעשה? הם יקזזו אחד את השני, האור לא יאיר יפה, החושך לא יחשיך יפה, והרי בראתי אור, בראתי חושך, לכל אחד מהם יש תפקיד. חשבתם פעם שלחושך יש תפקיד, הוא צריך להחשיך יפה? מה זה אומר, החושך יחשיך יפה? לכאורה, כשאנחנו שרות, באנו חושך לגרש, אז אנחנו רואות, איזה יופי אם החושך לא יחשיך יפה? החושך לא צריך להחשיך יפה, החושך צריך להסתלק. לא. חז"ל אומרים לחושך, יש תפקיד מאוד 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 משמעותי, ויש דברים שיקרו דווקא בצנעה, דווקא כשלא רואים. ויש סיבה מאוד עמוקה לחושך, ובשביל זה החושך יחשיך יפה. והאור והחושך, היחסים ביניהם לא מסודרים. זה פולש לזה, זה פולש לזה. אני צריך בהבדל, כן? ושם המדרש מתאר איך את האור הוא גונז לצדיקים, ובנוסח אחר, הקדוש ברוך הוא מתעטף באור, זה בכלל דימוי מאוד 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 מעניין, עוטה אור כסלמה, נכון? זה הפסוק בתהילים,
ואת החושך, ככה המדרש אומר, את החושך הוא שם בחושך על פני תהום. הוא מניח אותו על התהום. ויש סיבה למה החושך נמצא על התהום, כן? תהום זה המלכות. כתוב חז"ל אומרים שתהום זה המלכות הרשעה, מלכות רומי. המלכות האחרונה זה הגלות הכי ארוכה. חושך על פני תהום, החושך יחשיך יפתנו. רק להגיד שיצאנו כבר ידי חובה, שהחושך יחשיך מאוד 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 יפתנו. עכשיו הוא כבר מילא תפקידו לחלוטין. אבל מה אני באה להגיד? שכל החטאים או כל הפערים נקרא לזה, שמתוארים במעשה בראשית, שהם פערים בין היה ראוי לבין מה שקרה בפועל, זה אומר, זה לא חטא כמו שאנחנו מבינים אותו. זה לא חטא כמו שאדם חוטא. נכון, אדם חוטא, את יכולה להגיד, זה טעות. הייתי צריכה לעשות את זה, ואוף, למה עשיתי את זה? איך נפלט לי מהפה שלי הדיבור הזה? היה צריך להיות אחרת, לא הייתי צריכה להגיד את זה, למה אמרתי את זה? אז יש פה מקום להשמה, לחרטה, לניסיון לתקן, אבל שחז"ל מתארים לנו שהאדמה היה ראוי שהיא הייתה א' ובסוף קרה ב', או שהמאורות היה ראוי שיהיה שני מאורות גדולים ובסוף יש אחד גדול אחד קטן, או שהאור והחושך היו אומרים, כל התארים האלה זה בעצם אומר שזה לא טעות. כלומר הכשל, כן, בשמיים אין בחירה, באדמה אין בחירה. זאת אומרת, זה חלק מהתוכנית האלוקית הלכתחילאית. לכתחילה יש פער. זה לא איזשהו סוג של דבר שלא היה קורה. כשאנחנו מדברים על חטא של אדמה, כשאנחנו מדברים על כאב של אדמה, כביכול, הרי לאדמה אין חטא, אין כאב, מה המשמעות של זה? על כללה של אדמה. מה זה אומר שהאדמה לא מצמיחה את מה שהייתה אמורה להצמיח? זה אלוקי לגמרי. זה גם השלמה של בני האדם למעשה הבריאה של הקדוש ברוך הוא. נכון, אבל אני אומרת למה האדם בא להשלים, הוא יכול לבוא ולהשלים רק מתוך תודעה כזאת, שכל הכביכול טעויות, תסכולים, כאבים שיש בבריאה, הם חלק מהשלם האלוקי. חטא האדמה פירושו כשל שהיה אמור לקרות. גם על, כן, את זה הרב קוק אומר, גם על החטאים הגדולים של ישראל. חטא העגל, היה אמור לקרות או לא? חטא המרגלים, היה אמור לקרות? אז במובן הזה, זה חטא במובן הזה שזה פער, אבל זה לא חטא במובן הזה שזה חלק מהתוכנית האלוקית השלמה של המציאות. זאת אומרת, זה נקודת מבט על המהויות. הנחש, פעם אני זוכרת שהייתי בתיכון, אז שאלתי את אבא שלי, לפני המון שנים, שאלתי את אבא שלי, האם לנחש היה בחירה? האם לפתות את אדם וחווה? זה כמו לשאול, האם לרע יש בחירה להיות רע? האם לרוע יש בחירה, האם הוא רוע או שהוא אטום? כלומר, יש פה איזושהי מציאות שהיא יותר גדולה, הבחירה האנושית היא רק מגלה את אותן מהויות אלוקיות שהקדוש ברוך הוא יצר במציאות. הקדוש ברוך הוא יצר, נכון, בורא אור, עושה חושך בגרסה מסוימת, עושה רע, אז יש שאלה על זה, הקדוש ברוך הוא יש מהויות, יש פגמים שהם מהותיים שהם למעלה מהבחירה. רציתי לשאול משהו עליהם. לא, אז אני אומרת הפוך, פה אני מבדילה בין האדם וההתייחסות שלו לחטאים שלו. זאת אומרת, אם אני התבקשתי, למשל, אם הייתי מתבקשת להוציא אקס פרי עושה פרי, כלומר גם תהליכים שבהם עצמם כבר מופיע הטעם והאור, שבהם עצמם כבר מתגלה הפשר, והייתי מכסה את זה ומסתירה את זה, והייתי עושה תהליכים שמרגישים מרים ומעיקים, חסרי משמעות, אז לי היה אחריות על זה. פה אני מבדילה בין האדם לבין האדמה, אפילו שבסך הכל כן ביניהם, אדם, אדמה, אבל אף על פי כן האדם, הטעויות שלו, טעות אנוש מה שנקרא, שייך בהם חרטה, שייך בהם ניסיון ומאמץ לא לשגות, לגמרי. אבל כשאנחנו מדברים על אדמה, לא שייך מאמץ לא לשגות. כשאנחנו מדברים על אדמה, אנחנו מדברות על זה שאף על פי שזה חטא, זה מושג מושאל. אנחנו משתמשים באותו מושג של חטא,
בשביל להבין שיש פה איזשהו כשל, יש פה איזשהו סוג של שני, נקרא לזה שני רבדים שמתקיימים בו זמנית. ותכף אנחנו נראה, מאוד מבריאה. קשר, כישלון. כאילו אדמה זה לא נכשלה. בבריאה, ולא אצל הקדוש ברוך הוא. אבל הגשם, אבל גם הכישלון. אז זה בדיוק הנקודה. זה בדיוק הנקודה. כי מה זה אומר? אם רק, בואו נשאל את זה אחרת. אם היינו אומרים, כל מה שעשה השם, הכל, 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 שלם ומוצלח. נכון ההפך, נגיד מכשל הצלחה, כן? מוצלחות, הכל מושלם. ועכשיו, מי הראשון שהביא כשל למציאות? האדם. אם היינו אומרים ככה, כביכול מי ברק את הכישלון? מי אלוקי הכישלון? האדם. עכשיו האדם ברא משהו שאלוקים לא יכול להתייחס אליו, כי אלוקים לא מתייחס לכישלון. כלומר, יש איזשהו נתק, זה עניין קצת פילוסופי, תיאוסופי, כן? יש איזשהו נתק, תהום פעורה, בין האדם לבין כל שאר המציאות. לפעמים אנשים מסתכלים בצורה הזאת, מסתכלים על עולם הטבע, והם אומרים, יש איזו תמונה כזאת, לא יודעת אם ראיתם אותה, תמונה כזו של אחד מהחופים בארץ, שכל החוף מלא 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 בזבל, כזה ערימות של חד פעמי וזה וזה, ולפעמים שואלים, הרי אם היה עובר פה, לא יודעת מה, דקת פינגווינים, כן, או ציפורים, או חתולים, או זה, החוף היה, נכון? כאילו האדם נכנס לתוך המציאות, ובאיזשהו מקום, לפעמים יש יחס כזה, כאילו האדם הוא רק איזשהו סוג של ייצור אורח שבא והורס הכל, כן? תסלחו לי על אני לא מסכימה בכלל עם הרעיון הזה, אבל היינו עלולות אולי לחשוב את זה. עכשיו פה מה אנחנו אומרות? אנחנו אומרות משהו אחר. אנחנו אומרות אדרבה, בדיוק הפוך. כלומר, העולם כולו, למרות שיש בחינה כזאת של בהמה, אנחנו יודעות שזה במה. מה שיש בה זה מה שהיא. אין לה אפשרות לשגות, אין לה בחירה. לאדמה אין אפשרות לשגות, אין בחירה. לשמיים אין אפשרות להיכשל, אין להם בחירה. כשאריה טורף זברה, הוא לא רע לב, הוא בסך הכל עושה את מה שהוא, נכון? המציאות כולה כאילו עובדת באופן הרמוני אלוקי, והאדם בא עם הבחירה שלו, והוא יכול או להעלות או להוריד. כל זה במובן מסוים, בהיבט מסוים זה נכון, אבל פה אני כאילו רוצה לחשוף היבט שהוא יותר עמוק מזה, וההיבט אומר בדיוק הפוך, בדיוק הפוך. פה המציאות כולה, האלוקית, הטבעית, כבר יש בה, עוד לפני שיש אדם, יש בה איזשהו שבר. ולאדם יש תפקיד, ומה התפקיד שלו? לאחות את השבר הזה. בקבלה בזוהר מתואר תהליך, עוד לפני שיש אדם, יש עולמות שנשברים, כן? שבורא עולמות ומחריבן, כלומר, האדם הגיע אחרי שיש מציאות שנפלה, התאבתה, התגשמה, או אני אגיד את זה בצורה הזאת, זה כמעט הפוך מהתיאור שתיארתי לפני כן. כלומר, עולם הטבע, זברות, כן, לביאות שהולכות ומביאות טרף, כל עולם הים, אלמה דיסטנסיה, כל עולם הטבע, ערים, הרי גש, הכל, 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 יש בו חיסרון, כבר לפני האדם. והחיסרון אפשר להגיד אולי הכי גדול, הכולל, שמופיע בפרטים מסוימים, בדברים כאלה אחרים, זה שהטבע לא הוא אילם, כלומר עולם לשון העלם. אילם לפני כן אמרתי באלף, אילמות כלומר לא חושף, לא מגלה, לא מבטא את אור השם. הטבע שם אלוקים, שנייה אני רק אסיים להסביר את זה, טבע שם אלוקים הוא שם שמכסה על שם השם, מכסה, מסתיר, ופה יש צורך באדם, מופיע האדם על בימת ההיסטוריה, ומקבל את התפקיד, הקדוש ברוך הוא שם לו את המפתח הכי עמוק שיש, והמפתח הזה הוא נקרא לזה כשם קוד פרק שירה. מה זה אומר פרק שירה? זה כאילו את מסתכלת על כל עולם הטבע, האילם, ושמה כתוביות בסרט האילם, מדובבת אותו,
כל הנשמה תעלה אליה, אם אמרנו על ברכי נפשי, כן, אותי אור כסלמה, ברכי נפשי את אשר אתה מסתכלת על עולם הטבע, את רואה אריה ואת אומרת באיזה אופן הוא מבטא את כבוד השם. את רואה לוע של הר געש, איך היא מספרת את תהילתו. וזה תיקון מאוד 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 גדול. אז אני רק אקשר את זה רגע לעניין שלנו, שבתוך כל זה, האדמה יש לה את הכשל שלה, כלומר הדרך שבה היא מסתירה את האור האלוקי, מסתירה את האור האלוקי, זאת אומרת, היה אמור, ככה זה אומרים, היה אמור, היא הייתה אמורה לגלות את האור האלוקי גם בתהליכים, היא הייתה אמורה לגלות את האור האלוקי גם בגזע, גם בענפים, אבל היא לא עשתה כן. היא מסתירה, ועכשיו בא אדם, ובהיסטוריה שלמה של 6,000 שנה מתקנים את הכללה הזאת. או תכף נראה את זה אצל הרב קוק, עד למציאות שבה... כן. יש אמנות יפה כזאת של קדים ששוברים אותם ואז ממלאים אותם ביפן. היפן, כן. עכשיו, זה טעם שאתה בטעות. ויש כאלו ששוברים בכוונה את זה, כדי כאילו ליצור, כי זה כביכול מעלה, וזה צריך להיות יותר יקר, יותר בעל ערך. זה בדיוק זה. זה בין כשל שהוא טעות, וכשל שהוא מעורב. אז זהו, אז מה שחשוב להגיד שמצד השם יתברך, זה מה שאני אומרת, כיוון שמדובר באדמה, מצד השם יתברך אין טעות. כשאדם טועה, אז הוא אומר, היה אמור להיות אחרת. אבל אם אנחנו מבינים, הרי פה זה כביכול האדמה המרתה את פי השם. המרתה, חטאה, התבקשה לעשות א', לא הצליחה. כן, המרתה את פי השם, כביכול. אבל כיוון שזו אדמה ואין הבחירה, אז אנחנו מבינים שהטעות הזאת היא לכתחילה. שכישלון זה דבר מובנה בקיום. מובנה בקיום. כלומר, כשאת פוגשת טעות, אז את יכולה להגיד, הנה פגשתי רעיון ששם ברא. כשאנחנו, או כמו שאומרים, נכון, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן, נכשל בהם. נכון? כלומר, בשביל ללמוד מה צריך, להסכים להסכים לטעות. אי אפשר למלא את רצון השם, או אני אגיד את זה אפילו בצורה קצת יותר קיצונית, כדי שנחדד את זה. אם אדם רוצה רק להצליח, אז הוא במקום לקחת את החלק של להצטרף לכל קיום, שהקיום כלול מכישלונות והצלחות, הוא רוצה להיות מהצד האלוקי. וזה הכישלון הכי עמוק שיש, זה הרצון להיות, כן, זה העבודה זרה הגדולה, זה שאני עצמי אלוה. אז לא, אני לא יכול לייחס לעצמי כישלונות. אבל אם אני מהאדמה, כלומר האדמה פה היא ייצוג של כל המציאות, של כל עולם הטבע, של כל היש, של כל הקוסמוס. כולל האדם. והאדם מהאדמה נלקח, מהאדמה הוא בא, וזה על שם זה קוראים לו אדם. כלומר כבר בחומר שממנו הוא עשוי, יש כבר פער, יש כבר תסכול, יש כבר, אבל הייתי רוצה אבל זה מה שקרה. כן, זה עוד המשיך, את יודעת, בזמן שקין הרג את הבל, הוא אמר לו כל בני אחיך צועקים אליי מן האדמה, אמרו שהאדמה נסתה עליו. זה הפשע שונה, איך היא נסתה, זה באמת עוד דבר, ושם כבר יש אדם, ושם כבר יש שנאה, ושם כבר יש קנאה, אנחנו בוא נגיד, ככל שספר בראשית מתפתח, אנחנו עולים דרגה בהבנה למה כולל אותו עולם שקדוש ברוך הוא אומר בערם כיתו, כן? עד היכן זה יגיע. לפעמים אנחנו אומרים, כאילו, מה, עד כדי כך, השם יתברך, עד כדי כך, איך יכול להיות שאתה נותן רשות ליצורים בעולמך לנהוג באופן הזה? נכון? קין הורג את הבל, ומאז ההיסטוריה מוצאת דרכים יותר ויותר יצירתיות למעשה הנפשע הזה. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נותן שבעולמו יקרה כך?
לא, אבל האדמה שתסתה על הדם, ההמשך של אותו עונש. לא, זו שאלה גדולה, אבל זה הנושא שאנחנו עוסקים בו, כן, זה מאוד קשור לזה. מה זה אומר בחירה? זה אומר הקדוש ברוך הוא מצמצם באופן יזום, חופשי, רצוני, את מלכותו. כלומר, מגביל את השפעתו, כביכול, והמילה כביכול פה מאוד מאוד חשובה, כדי לתת מקום לאדם, ולהגיד לו, קדימה תתקן. תארו לעצמכם נגיד מין משל כזה. למה כביכול? כי אי אפשר לומר, כלומר, ברור שבאופן נסתר הקדוש ברוך הוא לית אתר פנוי ממנו. אין מקום פנוי ממנו, כולל בתוך הבחירה שלי, כולל בתוך השגיאות שלי, כולל. כן, הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו באמצעות השגיאות גם של האדם. נכון? כתוב, הוי אשור שבט אפי. או הקדוש ברוך הוא שמכביד את לב פרעה. מה זה הוי אשור שבט אפי? אשור הוא המקל שבו אני מכה בכעס שלי. האם לאשור יש בחירה? הקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו גם דרך הרצונות הרעים של אשור. הם גם ישלמו את זה. כי הם פעלו מרוע, כן? אבל כשהקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו, הוא מנהל את העולם שלו באמצעות גם דרך האדם. וכשהאדם בוחר בחירה שגויה, עכשיו פה אני הולכת להגיד משהו שהוא מורכב, פילוסופית, כן? הוא חלק מהתוכנית האלוקית. גם הבחירות השגויות שלי הם חלק מהתוכנית האלוקית, וגם דרכם המציאות הזאת מתנהלת. כן? אז פה אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם, כביכול, מעל פני השטח, הוא כאילו מפנה מקום, זה כמו אם אני אתן איזה משל, וכמו דמיינו לעצמכם, אם אני הולכת רגע עם אותה אומנות יפנית ששכחתי את שמה, כן? אז עכשיו, לשבור ממש, תארו לעצמכם שיש כלל בתוך האומנות, אני מוסיפה, אני עושה במשל פרצוני, כן? תארו לעצמכם שיש כלל שאם זה נשבר באופן יזום ומכוון, אז זה לא יעבוד. כלומר, זה לא זה. בשביל שזה יהיה בזה את כל היופי ואת כל האור, ואת כל נקרא לזה הפיוטיות שנמצאת בכלי הסופי הזה, שיש בו כזה מין כמו רקמות של זהב כזה בתוך כן? בשביל זה זה צריך לקרות דווקא בטעות. אז מה אני אעשה? נגיד, אני ככה הולכת עם המשל. אני הולכת עם כלי, אבל אני זהירה, לי זה לא ייפול. אז מה אני עושה? אני באה לילד שלי, ואני אומרת לו, תחזיק את הכלי הזה בשבילי. עכשיו אני יודעת שהכלי הזה כבד עבורו. ומה יקרה? הוא ייפול. כשהוא נופל, אז אני אומר, אוי ואבוי, למה הפלת? למה הפלת? איזה בסה, היית צריך להיזהר יותר. ידעתי שזה ייפול לו, נכון? ידעתי שזה ייפול לו כי זה כבד. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם משימות כבדות עבורו, ככה חז"ל אומרים. חז"ל אומרים שכשאדם הראשון בא ואומר לו, כן, אומר בעלילות באת עליי. אמרת לי לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע, ושמת לידי עץ הדעת טוב ורע עם פרי שידעת, שלחת נחש, אופס אכלתי. אתה בא אליי בעלילות, אתה עשית עליי תחבולה, כך אדם הראשון בא מול הקדוש ברוך הוא. זה בלתי נתפס, כן? זה חז"ל, יש להם אומץ אמוני, רוחני, יותר מלכולנו ביחד. באת עליי בעלילות, מה אתה רוצה? או גם קין, אם הזכרת את קין והבל, אז יש מדרש שמדבר על זה שקין אומר, משל למלך, כן? מלך ששני האתלטים שלו, ככה המדרש אומר, כאילו יש לו שני ספורטאים, שהם עכשיו נלחמים אחד עם השני, ואחד ככה נותן לשני מכת נוקאוט, ואחד הספורטאים של המלך נופל ומת, בא הספורטאי השני ואומר, אבל המלך אתה צפית בנו כל הזמן הזה, למה לא עצרת אותי? כך קין אומר לפני הקדוש ברוך הוא, כאילו הקדוש ברוך הוא באופן מכוון ויזום מצמצם את ההתערבות שלו, נותן לנו משימות, במחאות אני אומרת, כבדות, גדולות עלינו, כל מי שאומרת, זה גדול עליי, גדול עליי,
כן, או עם ישראל לפעמים אומר, זה גדול עליי, הדרך הזאת היא כבדה, היא יותר ממה שאנחנו מסוגלים לשאת או להחליט. זה חלק מהתוכנית האלוקית. כי מה יקרה אז? יהיה שבר, יהיה שבר, הנה, אז בואו נסביר הכל, ננסה להסביר דבר. יש שבר, יש כישלון, כן, אותה מילה שלא קל לנו איתה, יש מורכבות גדולה, ואדרבה, בזכותה, במרכאות או שלא במרכאות, אנחנו זוכים לעבור תהליך של תיקון. מה זה עונש? חס ושלום עונש, זה לא נקמנות אלוקית, חס ושלום, זה בנצרות. ואם תשתמשי במילה חסר, כן. במקום קשם. אפשר, כל אחת תנסח לעצמה את המילון הפנימי שלה על הדברים האלה, ויש, באמת, אפשר להשתמש בהרבה מילים, לכל אחד מהדברים. אז אני אומרת, בתוך זה יש לנו זכות, כשאני מקבלת עונש, על משהו שנפל לי, אם אמרנו שהילד קיבל מראש כלי כבד, ונפל לו ונשבר לו לרסוסים, אז עכשיו אמא אומרת, אוי ואבוי, לא נזהרת מספיק, כן? אז עכשיו תאסוף. לאסוף זה עונש? אז היא אומרת עוד יותר, עכשיו אין לנו ברירה, צריכים להתחיל לתקן. בוא תביא את הדבק זהב, כן? בוא נתחיל לתקן. תשובה זה אור גדול. לא היינו משתמשים בה כדי לאחות את השברים של החיים שלנו, לא היינו זוכים להשתמש, לא היינו מקבלים י"ג מידות של חכמים, אם לא היינו חוטאים. בזכות חטא העגל, אנחנו זוכים לי"ג מידות של רחמים. בזכות חטא העגל, הקדוש ברוך הוא, עכשיו פה אני אומרת משהו שהוא קשה והוא מורכב, צריך הבנה מורכבת בשבילו. כן? בזכות חטא העגל, הקדוש ברוך הוא כביכול מסובב את פניו, אנחנו רואים רק את הצד האחורי שלו, ונולד בנו געגוע לזכות לראות מחדש את פני השם, את פניך השם מבקש. והגעגוע הזה הוא געגוע יקר, נכון? כי בזכות הגעגוע, כשאנחנו זוכים לראות את פני השם, הזכייה הזאת עמוקה יותר. מאשר אם לא היה חטא, ולא היה געגוע, ולא היה חיסרון, ולא היה בקשה כל כך עמוקה. כלומר, יש פה משהו שכל התהליכים שגם קשורים בהחמצה, כל התהליכים שקשורים בדברים שנראה לנו שהם לא עובדים כמו שהם היו אמורים להיות, הכל בהשגחה של השם, בעולמו של השם יתברך. כן? אז זה המקום, הבחירה היא הדבר שראוי להתגלות. כלומר, כשאני בוחרת לתקן, אז הנה מימשתי את הצו האלוקי, הקדוש ברוך הוא כאילו אומר לאדם, כל פעם שתפגוש משהו שבור, משהו מקולקל, כולל אתה עצמך, תתקן. זה כמו שיש כל מיני פעמים בעולם, כאילו יש כאלה שנותנים לתינוק לימון, הוא מחמיץ פנים, אבל השם רוצה שניתן את כל פעמים של הרגשות והדברים, כולל געגוע, ואיך ניתן את זה אם כל הזמן יהיה גילים פנים? נכון, אבל פה צריך לדעת שלכל אחד מהטעמים יש סוג עבודה רוחנית, אמונית, אחרת. זה לא אומר, יש חטא, צריך להיות חטא, בואו נקבל אותו כמו שהוא. החטא מזמין אותי לעבודה, החמוץ מזמין אותי לעבוד פנים ולנסות להמתיק אותו. כלומר, יש במציאות דברים שבורים, ולי יש תפקיד לאחות. נכון? אני יודע, נכון, יש יונתי, תמתי, אחותי, כן? עומית נחת כאח לי. כל המלאכה של איחוי, אחות לנו קטנה, המדרש אומר, זה אברהם אבינו, שאיחה את הקרע שיש בעולם. אברהם מגיע לעולם שבור, מפולג, משוסע, קרוע מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא היה אמור להיות מחובר למציאות, המציאות נתלשה. עכשיו אברהם עושה פעולה של לחבר חזרה. היינו יכולים לחשוב שהוא בא לעולם והוא אומר, אוקיי, אם העולם קרוע, כנראה זה משהו שהוא רצה, בוא נקבל את זה. לא, אברהם יודע שיש לו תפקיד, בחירי, יזום, לגלות אחריות, הוא מגיע למציאות, רואים את זה על משה מאוד חזק, כל מקום שמשה מגיע ורואה עוולה, הוא מבין שזה יתארגן לכבודו. אני צריך לתקן את זה, אכפת לו מזה. אז לבחירה יש כוח אדיר לתקן את המציאות, זה התפקיד שלי.
כן, נכון. מי שאלה שבוע שעבר? את שאלת? מי שאלה? איך אני יודעת? מישהי שאלה איך אני יודעת מה כן ומה לא, נכון? מישהי פה, היא לא נמצאת נראית פה היום. איך אני יודעת מתי אני צריכה לתקן, מתי אני צריכה להרפות, מתי אני... כן, אז אולי כן אני עכשיו אתייחס לזה. יש כאילו את השאלה, זה גם קצת קשור לטעמים שהזכרת, כן? אם אנחנו אומרים שיש תפקיד לכל טעם, אם אנחנו אומרים שיש תפקיד גם לצדיק, זה חב"ד אומרים, גם לצדיק, גם לבינוני וגם לרשע. ואם יש להם תפקיד, זה לא שאיזה יופי שיש גם אנשים רשעים, אלא גם בתוכי יש תפקיד, גם לצדיקה שאני, וזה קיים, גם לבינונית שאני, וגם לרשעית שאני, בכל החלקים האלה. לכל אחד יש כל אחד, צדיק, בינוני ורשע, כל אחד בתוכו יש לו ציבור, אין ראשי תיבות. והתפקיד של הרשע מהו? מה התפקיד של הרשע? לעשות תשובה. לעשות תשובה. גם לאתגר, נכון? זה 4 בנים גם. עכשיו פה עולה שאלה שאת מביאה אותה, וגם שבוע שעבר היא נשאלה, כנראה לא סתם, איך אני אדע אם עכשיו התפקיד הוא עכשיו החמוץ, עכשיו המתוק, עכשיו המלוח? איך אני אדע אם אני עכשיו צריכה לעשות עבודה של לקבל, או לעשות עבודה של לתקן, לעשות עבודה של להתנגד ולשים גבול, לעשות עבודה של לחבק ולהכניס? זאת אומרת, זה הופך לנהיה מבלבל, כי אם אני אומרת, כן, יש שחור ולבן, יש טוב ורע, יש תפקיד לטוב ואין תפקיד כן? אם אני חושבת בצורה דיכוטומית, בינארית, פשטנית, אז לא עולות לי השאלות האלה. ברגע שאני נכנסת לכל העולם של פנימיות התורה, שזה הרב קוק וזה חסידות, ואני מתחילה לתת מקום גם לחלקים שבצד הגלוי נראה שאין להם מקום, אבל אני חושפת את הצד הפנימי, זה קשור לנסתר, חוכמת הנסתר, היא מראה איך גם לצדדים שמעל פני השטח נדמה שאין להם מקום, אז אני מגלה שיש להם מקום, אז פה אני כבר מתחילה להסתבך, כי איך אני יודעת, כן? השאלה איך אני יודעת היא שאלה מאוד מאוד גדולה. מה? זהו, אז אני אגיד ככה, אני אגיד, אם יש תשובה, לא בהלימה למעשה, אני חושבת שאני דרך אגב יש המון דרכים לענות את זה. אני קודם כל אגיד שהשאלה יותר טובה מהתשובה, למה? כי אם הייתה תשובה אחת ברורה, נוסחה, כך תדעי, כן? כשאת מגיעה, יש לך את נקרא לזה סוג של מכונה כזאת, את מוציאה, כן, עולה לך תשובה, ימינה, כן? אז הייתה מסתיימת הבחירה. כלומר, אין ברירה לאדם, אלא להפעיל שיקול דעת. להפעיל שיקול דעת זה אומר, בשונה ממה שנדמה לפעמים, זה חלק מהקושי, לפעמים נדמה שלהפעיל שיקול דעת זה אומר שיש תשובה, אני פשוט לא יודעת אותה, כן? והתשובה נסתרת ממני, ואני צריכה בכל מיני אמצעים לדעת מה רשום בתשובה, בלי שגלויה לי. זו לא בחירה. אז שנייה, תנו לי טיפה להסביר ואז תשאלו, אני אסביר למה אני מתכוונת, כן? אני מתכוונת להגיד שמה המשמעות של בחירה, זה קשור לסוד הבחירה. סוד הבחירה הוא לא שאני אמורה לבחור במה שנכון כבר, וכבר ידוע לשם יתברך, ואני צריכה בכוח הבחירה שלי לגלות את מה שכבר ידוע. לא היא, כן? מה זה בחירה? בחירה זה אומר, יש לי כוח לעצב את הנכון בתוך המציאות. כלומר, איך אני אדע? איך אני אדע? תפקיד אדיר, אדיר. בצלם אלוהים ברא אותו. כן? מה זה אומר צלם אלוהים? יש לך תפקיד ביצירה של המציאות. איך תדעי מה נכון? איך? הקדוש ברוך הוא שם לך, בשונה ממה שלפעמים חושבים, לפעמים נראה שבחירה, מה זה בחירה? הקדוש ברוך הוא שם אותך בתוך מבוך, בלי מספיק כלים. אז מה אני אעשה? אבל לא נתן לי מספיק דרכים
יש לך את כל מה שאת צריכה כדי לבחור. מה יש לך? יש לך דעת, יש לך רגש, יש לך אינטואיציה, זה קשור לבטן, כן? יש לך, אמרת מעשה, יש לך יכולת מימוש ובדיקה, יש לך אנשים מסביבך להתייעץ שצריך, כן? יש לך דמויות רבניות, יש ספרים, נתתי לך איזשהו, אבל שום דבר מהם לא מחליף את הבחירה. הם כולם כלים בידי הכוח שהוא המלך של כל הכוחות. הוא מולך על כל המערכת הזאת, הוא משתמש בכל הפלטה, כן? כל הכלים שהקדוש ברוך הוא נותן לך, עכשיו זה כאילו, כן, פעם שמעתי את הדימוי הזה, זה כאילו יש את החיים שלך, כן? החיים שלך. החיים שלך זה דבר יקר וגדול, משמעותי, הכי משמעותי שיש, נכון? חיים של יהודי, הכי משמעותי שיש. סיפור חיים של יהודי זה גולת, דרך הסיפורים האלה העולם מגיע לתיקונו. עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, וואו, יש לי דבר כל כך חשוב, כל כך יקר, מי יגביל אותו? מי ינהל אותו? מי ינהל אותו? מי יוביל אותו? מי ייקח אחריות? מי יהיה הרוכב של הסוס הזה, של חייך? אז כביכול, כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, מי נבחר? מי הכי ראוי? את נבחרת להוביל את החיים שלך. הקדוש ברוך הוא אומר, לא אני אוביל אותם. לא. את תובילי את החיים האלה. מה את צריכה בשביל זה? נתתי לך הכל, נתתי לך תורה, נתתי לך את תלמידי חכמים, נתתי לך את השכל שלך, את הרגש שלך, את האינטואיציה שלך, להוביל את החיים האלה, ופה אנחנו חוזרות למה שדיברנו בהתחלה, להוביל את החיים האלה, זה גם, כן, אמונה לגמרי, שזה אחד הכוחות מאוד משמעותיים, להוביל את החיים האלה, זה כולל גם לטעות. זה הדרך המושלמת של זה. המבוק, את אומרת שאנחנו, כי עושה לשם כמה במבוק, לא משנה איפה אני במבוק, המטרה שלי לא להגיע את האמצע. איפה שאני כרגע, זה בסדר. או שיכול להיות מצב שאני תקועה. חלק לפעמים מהדרך תקיעות, אבל את האדם הנכון במקום הנכון, בחיים שלך. מה זה אומר שיש לך בחירה? הרי זה לא בחירה לגבי סתם דברים, זה בחירה לגבי דברים כבדים מאוד. הקדוש ברוך הוא סתם באמת בבחירה שלנו, אולי את הדברים הכי משמעותיים במציאות. ויש בנו את היכולת ואת הכוח, איך נדע מה נכון? ופה זה קשור לחיבור, זה הרב יצחק גינזבורג אומר, לחיבור העמוק והפנימי בין רצון לבחירה. כלומר, מה תבחרי? מה שתרצי לבחור. או תחשבי מה ראוי, מה נכון, מה טוב, מה אמיתי, מה מוסרי, כן? את תראי את כל זה ותרצי. זה סוד מאוד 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 עמוק. כל החיים שלה, יש אנשים מונחים, אין להם יכולים לקבל. נכון. ויש אנשים שיש להם נכון. אז את רואה שיש המון נתיבים. יש לי, אחד הבנים שלי עכשיו הגיע לגיל הזה, יש גיל כזה פתאום, שכל דבר, אמא, מה את אומרת? אז מה את אומרת, כן? אז מה נראה לך? כן? פתאום הוא מתחיל לשחק בכוח הזה, אז מה כדאי? אז אולי זה, כן? עכשיו, זה לא פשוט. הוא החליט לפעמים מההתחלה. הוא בוחן אותי, הוא בוחן אותו, הוא מתלבא, הוא משחק קצת בכוח הזה, כן? אז עכשיו פה, לפעמים, וזה באמת, כמו שאתם אומרות, יש המון דרכים לעבוד עם הכוח הזה, המון דרכים. הדבר הכי חשוב קודם כל לדעת, שזה חלק מלהיות אדם, זה חלק מלהיות אדם וחלק מלתקן את הבריאה, זה לקחת את הכוח הזה בשתי ידיים, הכוח הקדוש הזה, לא להפקיד אותו, כן? או לא לנסות להיפטר ממנו, או לא לנסות לעקוף בחירות, אוקיי, שיבחרו לי, כן, שזה כבר יקרה. מישהי אמרה לי, אני הכי שמחה בדברים שפשוט קורים לי. כי אם זה קרה, אני יודעת שזה טוב. אבל מה שאני עשיתי, אני לא יודעת אם זה טוב או לא טוב. מישהי אישה גדולה אמרה לי, אני אוהבת דברים שקורים שלא מבחירתי. כי זה אלוקי לגמרי, טוב, רע, נעים, לא נעים, אלוקי. אבל משהו שאני יוצרת,
תחשבו שמכל הדברים בתוך המציאות חיים שלך, הדבר הכי עמוק זה פרי הבחירה של הנשמה שלך, כן? היא מובילה, יש הדרכה פנימית, אומר הרב קוק, ממש ככה. יש הדרכה פנימית, ובשבילה, אמרת אמונה, וזו נקודה מאוד משמעותית, בשביל להלך עם ההדרכה הפנימית שלי, עם כוח הבחירה שלי, צריך לתת אמון. נכון, אנחנו מכירות את זה מהמרגלים, שהם אומרים, המרגלים שמתמלאים בפחד, והם אומרים חזק הוא ממנו, כן? העם שאנחנו הולכים, הארץ הזאת שאנחנו הולכים להיכנס אליה, יש בה כוחות אדירים יותר חזקים מאיתנו. אומרים חז"ל, רש"י מביא את זה, אומרים חז"ל, חזק הוא ממנו, העם שיושב בארץ יותר חזק ממנו, אומרים חז"ל, כשהם אומרים חזק הוא ממנו, חזק הוא ממנו. הוא יותר חזק ממנו. העם שיושב בארץ יותר חזק מהקדוש ברוך הוא. צריך להאמין. כן, אז פה, בדיוק, מה זה אומר להאמין בשם? להאמין בקדוש ברוך הוא, איך זה מתגלה? יש לי כוח. זה הפוך מהמחשבה האמונית הרגילה. המחשבה האמונית רגילה, הייתי אומרת אפילו, אני אומרת את זה בעדינות, מחשבה האמונית שהיא לפעמים קשורה לאסלאם, כן? השם הוא החזק ואני כלום. נכון, זה בדיוק הנקודה. מה זה אסלאם? אללהו אכבר, ואני אפס. כן. ומה זה יהדות? בני בכורי ישראל. כיוון שהוא חזק וגדול, מי אנחנו? באמת אפס. חזקים וגדולים. ממש ככה. חזקים וגדולים. יקרי ערך. כל חיים, כל סיפור חיים נצח. כל אדם עולם שלם. כיוון שהוא גדול וחזק ואני מאמינה בו, אני מאמינה בי שיש לי את המנדט על חיי. שיש לי את הבחירה, את השיקול דעת. לפעמים אדם אומר, אבל איך אני אדע? אבל מה אני... כן, לפעמים מישהי אומרת, בעיקר רואים את זה נורא חזק, וואו, 9:35, מתאורת הזמן. אז נסיים עם המשפט הזה, לפעמים מישהי אומרת, כן, איך אני אדע אם זה האיש, איך אני אדע אם זה האדם הנכון, אולי אני אלך למישהו אחר, תסביר לי, יגיד לי, השמות שלנו, כן מתאים, לא, איך אני אדע? מי בוחר? כלומר, לקחת בחירה למישהו, זה מסוכן, כי אז את כבר מתרחקת, איפה יש את הסייעתא דשמיא העמוקה ביותר, איפה הקדוש ברוך הוא מתגלה, במה הדבר הנכון לחייך? בבחירה שלך. כשאת בוחרת, את יכולה לדעת שיש שם ליווי אלוקי. כן? זה ההתגלות של האמונה, זה אמון בי וביכולת שלי להוביל את החיים שלי. יש שם איזשהו סוד פנימי, ושם עמוק עמוק עמוק, בפנים, איפה שהמוח הוא לא יכול להבין, יש התאחדות בין הבחירה האנושית להשגחה האלוקית. כן? זה סוד גדול. מה אני בחרתי? בהשגחה. נכון, מצד שלי, אם הייתי בבחירה, אני כאילו בעצם להיענש אותו דבר מכל אז אנחנו רואות להיענש, זה אומר, אם אני טעיתי בבחירה, הקדוש ברוך הוא יזמין לי דרך לתקן. אין אפשרות לצאת מהתמונה. גם אם טעיתי, אז הלכתי לשם, וכביכול זו לא התוכנית, אני אגלה שזו הייתה התוכנית, שהובילה אותי למקום דרך זה שהקדוש ברוך הוא נותן לי נתיב תיקון. וזה לפעמים דרך ארוכה. אז גם את לומדת בכל טעות כזאת, את גם לומדת דברים, זאת אומרת, זה הדקה. נכון, זה ההיסטוריה, כל ההיסטוריה. לא נגמר. אנחנו שבוע הבא בעזרת השם נמשיך ונקרא גם את הפסקה של הרב קוק. תודה רבה. אני רציתי להצטרף את המשקיע, זה אני רוצה להזכיר כמה דברים. קודם כל, הרב יונתן נמדר, נתקע עם האוטו שלו, הוא לא יכול להגיע, הוא לא יכול לעשות
אותם לשיעור בזום, כי הוא בדרכים, במסך העניינים. אני מנסה, זה מה שאני מנסה לעשות, להקדים את הרב הסתיו. הכי מוקדם שאוכל זה 10:15, וזה גם כנראה יהיה עם הבנות שירות לאומי. תנו לי כמה דקות לבדוק שזה אפשרי, ואני להקדים. כל בסדר. Thank you.